אופירי שלנו, אתה כבר בן 13. קשה להאמין. מסתבר שהזמן עובר מהר כשנהנים. והנה, הזדמנות לעצור לרגע, לנשום עמוק, להסתכל על מה שהיה לנו כאן, וליהנות מהזכות לראות אותך גדל. ב-14 ביוני 2004, אחרי 3 שעות בלבד בחדר לידה, הוציאו אותך אלינו במשקל של 3.45 קילוגרם. היית רגוע, שכבת בשקט, בחנת את המקום המוזר הזה אליו הגעת. ואנו, שהגענו לבית החולים 2, חזרנו כמשפחה הביתה. יצאנו למסע של החיים. פעם אנו המורים ופעם התלמידים. עם הזמן הוספנו עבורך תגבורת משפחתית. את נועה שלנו, אשר לה ציפית המון. נועה זכתה באח פשוט מושלם, שדאג לה עוד כשהייתה בבטן. הוא משמש לה כאח גדול, תומך ואוהב לאורך כל הדרך. אופירי, אנחנו לא נשכח לעולם שכשרצינו לקנות לך מתנה להולדת נועה, כמו לכל ילד בכור שנוספת לו תינוקת למשפחה, ויתרת על המתנה ואמרת לנו שנועה היא המתנה שלך. ובאמת, לאורך כל הדרך, יצרת עם נועה מערכת יחסים המושתתת על דאגה ואהבה אחד לשני. והכוח הזה של הקשר ביניכם מחזק כל אחד ואחת מכם, ואותנו מרגש כל פעם מחדש. זה מעיד עליך ועל הופיך יותר מהכל. אתה ילד רגיש עם לב ענק, או כמו שהשם שלך מסמל, אופיר, אבן משובחת וטהורה. הדבר הראשון אותו למדנו בזכותך הוא עד כמה אפשר לאהוב. עד כמה הלב שלך נפתח כשנולד לך תינוק. ההתרגשות מדברים כל כך קטנים, כמו חיוך, גלגול או שחילה, צעד ראשון או מילה ראשונה. ואיזו שלמות אפשר לחוש כשהילד שם עליך ראש ונרגע. נותן לך חיבוק בידיים קטנות או סתם שולח נשיקה. תמיד יפיינו אותך שני דברים, רוגע וחיוך מקסים. עדות שחר הערצת, לשחק עם בני הדודים אהבת, ותמיד תמיד היית מוקף בחברים. חוויות רבות צברת עם החבורה, שמלווה אותך מהגן ועד היום. צופים, ים, בריכה, ימי הולדת, טיולים, וסתם לעשות שטויות. תמיד אהבת לבלות אצל הסבים והסבתות, והספת להם אושר רב. ארץ הכיף קראת לזה. לבלות עם הגדולים תמיד רצית. אופנוע עם דוד שחר, טיולים עם סבא אפי, וסתם ללכת לעבודה של אבא ולקרוא איתו את מדור העסקים. כבר מגיל צעיר זיהינו באילת בחופשה את כישרון הכדורגל שלך, את התחרותיות הבריאה והפרפקציוניזם. תמיד היית גבר גבר, קול, דמות דומיננטית עם עמדה משלך, לא נגרר ובעל פסון. ניסינו כהורים לתת לך לטעום כמעט מהכל, מגלישה ובניית בובות שלג בערי הטרודוס, ופנן בחופי הים בקפריסין, עם סבתא מיריאם, סבא דני, כל המשפחה, במלון עם השוקולד הלבן כמובן. קרטים עם אמא, אבא ונועה, דרך ברצלונה, מסי והקאמפ נו, בלגיה, הולנד, איטליה ורומניה עם סבא אפי, היער השחור, שווקים, פילים, קוקוסים ומסאז'ים בתאילנד. כמו שאתה רואה, כבר אז התחברת לסלים. אפילו תאילנד מספר 2 כבר הספקת, וביקרת בשבטים ופילי עולם בוויטנאם. אין ספק, בגיל צעיר הפכת להיות איש העולם הגדול. אפרופו טעימות, גם לאכול דברים מתוקים וטעימים לא שכחת. גלידות, עוגות, עוגיות ענק, סופלי שוקולד, קרפ, פיצת שוקולד. אבל הכי הכי אתה אוהב לאכול חומוס, סודוך והמבורגרים. אז בתירוץ של טיול בר מצווה ל-NBA, לקחנו אותך לאכול המבורגרים בניו יורק. משיק שק, דרך מקדונלדס, מסעדות, ועד תגלית הטיול, ה-Five Guys.
על הדרך גם ראינו משחק. נופים ומפלים. אפילו הצלחת לשרוד את השייט, והשארת חותם במייקרוסופט ובנייקסטור. מי אמר שווייט מן כן ג'אמפ? אתה לוקח כל תפקיד ברצינות. מבחירות למועצת התלמידים, משמרות בטיחות, טקס ערך החודש, ועד ניצחונות כדורגל, כדורסל, עם מדים בכל הצבעים. לא נשכח כמובן את הופעתך בבילבי, בתפקיד הרשע, והופעת האורח בדה וויס, שלאחריה עמדו בתור הכוכבים לתמונה. מי לא היה שם לבקש תמונה? טילטיל, ענבל ביבי, דוידוביץ' ובוקסה, שיה, שמעון אמסלם, טל מוסרי, ואפילו טל גולדשטיין. עד כדי כך התפרסמת שאפילו שר החינוך, האח, מר נפתלי בנט, ביקש לברך אותך. מה אני, אופיר? אופיר, כאן שר החינוך שלך, נפתלי בנט. מזל טוב, בן אדם. כבר 13, אה? בן אדם, תמשיך להיות כזה אלוף בכדורגל, תמשיך לשחק פלייסטיישן, אבל לא יותר מדי, אופיר, כי אתה לא משקיע בלימודים. אתה חייב להשקיע בלימודים. די כבר! בוא לא בלבל, אופיר. אז מה עוד אפשר להגיד עליך? אוהב כדורגל ויודע הכל. מברסה עם פויול עד מכבי חיפה. וכן, אתה עדיין קופץ בכל גול. מככב בטניס, כדורגל וכדורסל. ואפילו עד ל-NBA הגעת. קל. ובכל זאת, לא משנה מה אנחנו עושים, כמה משתדלים, אתה הכי צמוד לטלפון, לטלוויזיה, מחשב, ובקיצור, למסכים. לאורך השנים ניסינו לתת לך לבחון כמה מרכיבי אישיויות. פירט, מחשף, אביר, נסיך, ספיידרמן, פיטר פן, חייל, קיסר, שף, מדען צעיר, ארפד, בלרינה, ואפילו, כן, עד הקצה. ובין כל אלה, וכמה טוב שכך, אתה תמיד נשאר אתה. ליווינו אותך ברגעים חשובים, מרגשים הדמעות, ימי הולדת בגן, שלום כיתה א', תקסים, הצגות, ואתה כמעט תמיד שמח, מחייך בלי הפסקה. אופירי שלנו, אבא ואני מאמינים שהתפקיד שלנו הוא לעזור לך למצוא את הדרך שלך, את הרצון האמיתי, את משאלת הלב, את ההתפעמות והשמחה, את הביטחון ביכולת שלך ואת האמונה שמה שתרצה ותתאמץ בשבילו, תוכל בסופו של דבר להשיג. בדיוק כמו שרשום בסלוגן של מייקל ג'ורדן, התלוי בחדר שלך ומלווה אותך מגיל צעיר. יחד עם זאת, תמיד תזכור שהכל כאן הוא בעצם מגרש גדול של משחקים. כשזוכרים את זה, מקבלים נקודת מבט שפויה יותר על החיים. תרשה לעצמך לחלום, להיות יצירתי ולצאת מהקופסה. להעז, להסכים לטעות, לדעת שהכל בעצם לטובה. אם נשתמש שוב במשפט של מייקל ג'ורדן מעולם הכדורסל, אתה מחטיא 100% מהזריקות שאתה לא לוקח. אז אופירי, פשוט תזרוק. מאחלים לך לפעול מתוך סקרנות ורצון ללמוד. פעל מתוך חסד וחמלה לך ולעולם. ותר על השיפוטיות, דע לקבל את השונים והמגוונים שמסביבך, ואמור את אשר לך מתוך רצון להטיב עם העולם. מלא לבך באהבה, בנדיבות ובהכרת תודה. הסתכל תמיד על חצי הכוס המלאה, על מה שיש. ואופירי, יש לך כל כך הרבה. זכור תמיד שיש לך גב נוסף בדמות של משפחה. שתמיד, תמיד, תמיד תהיה שם. לאורך כל הדרך, מאחוריך ולצדך. שומרת, תומכת ולעיתים גם מבקרת. אבל רק מתוך אהבה ממש גדולה. משפחה אשר מעוניינת שתגדל להיות האדם שתואב ותעריך כשתסתכל על עצמך. אופירי, כמו שאהוד בני שר בשירו המפורסם, השביל הזה שלך מתחיל ממש כאן. לא סלול, לא תמיד מסומן, אבל השביל הזה מתחיל כאן. לך עליו, עלה עליו עכשיו. לך עליו באומץ, תמיד עם גב ישר. סלול אותו לטעמך ותהיה בו מאושר. וזכור, גם הדרך חשובה, לא רק המטרה. אם ליהנות או לא, הבחירה היא רק שלך. ולסיום, קבל טיפ אחרון, אך מאוד שימושי. אל תשכח, ולא לרגע, שהכל
אפשרי. אוהבים אותך עד סוף העולם, אמא, אבא, נועה וכל המשפחה. השביל הזה מתחיל כאן בין סניף בנק למעיין, לא סלול, לא תמיד מסומן. השביל הזה מתחיל כאן, חוצה את העיר. אופירוס החמוד, מזל טוב לגיל בר מצווה. הרבה בריאות, הרבה אושר, הרבה אהבה, הרבה חברים. אתה מהמם, תצליח בלימודים, אוהבת אותך. אופירי, נכד ראשון שלנו, מה נאחל לך היום? את כל הטוב שבעולם? ברור! את כל מה שאתה מאחל לעצמך? ברור! זכינו להתרגש כשנולדת, זכינו ליהנות ממך כתינוק מקסים, זכינו לראותך גדל להיות נער לתפארת, תלמיד מעולה עם לב זהב. אנו מאחלים לך שתזכה להגשים את כל הציפיות והחלומות שלך. ואל תשכח גם את סבא וסבתא שלך, ששמחים ונהנים כשאתה בא לבקר, ואוהבים אותך עד בלי די. אופירוש היקר, זכינו בכך שהגעת לגיל מצוות. תמשיך בדרך שאתה הולך בה, לימודים פוריים וחיי חברה משגשגים. ומעל הכל, יהיה אדם. אופיר רושלס, אוהבים אותך מאוד. אופיר! אופיר, מזל טוב! איזה רגע מאושר, 13 שנים חלפו כל כך מהר, ואתה כבר לא ילד, אלא נער בוגר. גאים על כך שאתה כל כך עצמאי, יודע בכל מצב וזמן איך להסתדר. חרוץ ומשקיע בלימודים, מוקף תמיד בהמון חברים, ומדי פעם מעצבן קצת ההורים. מדי פעם, כמעט תמיד. מקסים את כולם עם החיוך הכובש, ואת הבנות בשכבה שלך גם מצליח לפעמים לרגש. תמשיך להיות במרכז העניינים, חכם ומבין בכל התחומים. אנחנו כאן בשבילך תמיד, ונמשיך לעשות זאת גם בעתיד. אושר, הצלחה ובריאות, והכי חשוב בשבילנו, אתה אופיר הקטן והאהוב. מזל טוב. מזל טוב אופיר! אוהבים המון. אוהבים אותך. גם סידני. גם סידני.